שאלנו אם מה לעשות, האם אחרי המנחה, אדם שבא למנחה מתחילים כבר רעשו, מה לעשות? אמרתי שלדעתי, הוא יכול להגיד אחר כך גם כן את הקרוב, אין שום שירה שלו. אבל לא כמו שאתה תמיד אמרת, רק... לא, אני חושב שאפילו טוב שאתה תמיד גם כן, אבל מה ההבדל? הוא קורא... כי נשאר בפועל שעשינו, למה לא? בוא נראה, יש שכתוב... בוא נראה, מקרוא בית יוסף. אמרו פתאום בקטור, אז פתאום... 296, 296, סעיף קטן, וב במשנה ברורה, אין שם מידה. תוסיף בקוראים. פה כתוב, יש שלמה מיושב. הוא מביא את זה פה. או, הנה, הוא לא הספיק לומר פרשיות הקורבנות והקטורת לפני התפילה, יוכל לומר לאחר התפילה. למה לא? וידעתי. ככה אני עושה לפעמים. כשאני בא למנחה וגורמים מאשרי, אם יש לי זמן, אני אומר את זה אחר כך. למה לא? אין שום סיבה שלמה לא. חמש. עכשיו ככה. חוץ מטרי, אני ככה אגיד, אם יש לי זמן, אני אומר, חוץ מהרמת הזה, שאין סידור מאחרת והפעיסות, שאין הסידורים האלה בכל יום ושחר בלבד. קידוש, כן, גם לא עם הפרשת קידוש ידיים ורגליים, זה הספרדים לא אומרים. חמש, ארוך השולחן מביא איזה לימוד זכות על הנהגים שלא לומר. כי אשכנזים כמעט לא אומרים. שזה הוא חיפש איזה לימוד זכות, אני לא יודע מה לימוד זכות שלו, הוא לא מביא את זה. למה אשכנזים לא אומרים קורבנות, להבין פה? רק החסידים. אין לי תשובה לזה, אף פעם לא ידעתי מה התשובה, אני שאלתי את זה. פה כתוב שהרוך השולחן, תסתכל בו רשום חול. מה שהרוך השולחן מביא איזה, איזה קצת לימוד זכות על זה. שמה? לא, הוא לא מביא את זה, רק הוא מציין ש... תעיין בלערך השולחן לדעת מה לימוד זכות. מאז שהתחילו להכניס את פתאום הקטורת עם קלף או בתי כנסת, אז אתה רואה שאפילו הגרוב, אפילו כאלה, הם כן התחילו קצת להגיד. זה נהיה יותר להיט, אבל לפני 15 שנה, 10 שנים שלא היה את הקלף הזה, אף אחד לא אמר, בא להתרכז בישיבות, שום מקום לא. לא, בישיבות לא אומרים בגלל שזה ביטוטר, הם רואים בזה, הם רואים... הלימוד העיקרי שלהם, הרבה דברים לא עושים. אז מה, אין עוד גם ישיבות, אז לא אומרים הלאה. אבל מה יעשה? מחסידים. אני נוהג להגיד כל פעם, גם בבוקר הכל. כן. בלי שום הנחות, וגם... עכשיו הוא קל לי קצת שאני יכול להגיד לפני, אחרי מלחמה. טוב, נראה, אבל אני לא ידעתי את זה. אני זוכר שאני ראיתי פעם, הוא אומר, כי זמן התפילה הולך ועוזר לו כדי לעמוד בפני הציבור, יגיד את זה אחר כך. הוא מביא גם משם איזה ספר, שכן מציל בגמר סוג יושב בבית המקדש מגבים התאומים, אך התפילה סמין חי. כן, רק תרס. אתה צודק. שהביא ש... יש שם רשוך הזה שאומר שלא נגיד אחרי מלחם. אבל אני לא אומר לך, אני זכרתי, כאן כל הזמן. שאין לנו פרשת סטוב ודוקטור סך התפילה בצורף עיון, הוא שואל, הרי כתוב המוגן אברום הפוך. הוא כותב למעלה, בפשטות שאומרים את זה. זה ודאי שלא אחרי השקיעה. הוא אומר, עד צאת הכוכבים גם כן. כן? כן. הוא אומר, עד צאת הכוכבים. על כל פנים, עד השקיעה בטח יכול לומר, הוא מביא בגמרא סוקה, מקריאים אותו מדרך התפילה זמין, וכן הקטורת. אני לא מבין למה. כמו שכתוב במגן אברום וראה את דבים כי זמן כתוב זה לנחת תום של בן 40, נכון, היה צריך להגיד את זה אחרי זה. היה צריך הפוך, להגיד את הכתוב זה דווקא אחרי זה. נגיד על פי כתבי האריזה, כלומר, ודווקא לפני התפילה לנחת פרשת התומית.
אלא עניין הקבולה. עכשיו אומרים להגיד את כל פתאום הקטוירס או רק חלק מפתאום הקטוירס? כאילו יש לך מחירה שלי? לא, סתם אומר, שיש כאן שאלה. אז הוא מביא כאן פתאום הקטוירס בקיצור, שולחן הטוער. כף החיים אומר לא, נגיד את הכל כרגיל. טוב, אז נמשיך הלאה. ב' לא, משנה ברורה לא גמרנו. טוב. על פי הקבולה הוא מביא כאן שאפשר להגיד את זה בישיבה. אבל פתאום הקטוריס יגיד את זה בכלי ניגר של משנייס. ציבור שרואים שמגיע זמן להשקיע בלי בלחם, ודאי. כתחיל את זה שיגמור כל התפילה עד השקיע, בדיוק עד הרבה שהיה קודם שזה כחובים, גם חזור עשה שס. אשר אחרי מנחה לא יגיד את זה אלא כקוי בטבע. כשאני בא ב-18 מתחילים בלי מנחה, אני מתחיל בלי אשרי. אז אני תמיד אומר אחרי עלינו, אחרי קדיש, אני אומר אשרי. אני אומר את זה תהילה לדבר בלי אשרי. על סטיילים. יותר טילים. כשרוצה להגיד יש, כן. או הנה, עניין המיוס פתאום הקטוריס. נאמר אחרי התפילה. למה דבר כאחרי, אני אקרא את התפילה. כן, בוא נש... טוב. בוא נקרא בפנים. נגמור. פרשת תמיד, מי קורא את המשנה ברורה נקרא? פסיק קטן עבר, פרשת תמיד, וטוב גם כן אמר פתאום הקטוריס, אך כל זה לא יעבור זמן תפילה, אבל אם יש חשש שיעבור זמן תפילה, אפילו אשר. אפילו רבים יש הרבה אנשים שנכשלים בזה. זאת אומרת, אתם חושבים שיותר חשוב לקרוא אשר או שאלה אחרת? החשיבות של להתפלל 18 ביחד עם כל האנשים, זה חשיבות מספר אחת. כן. נכון, וגם בשחרס, גם בכל, אנשים לא יודעים את זה. אני רואה כל יום אנשים שלא יודעים את זה. יש איזה אתר, במיוחד בשחרס? על פי הקבולה. שמותר מה? להמשיך לתפילה עד הסוף, להתחיל 18? שלא לדלג, לא לדלג. אה, שלא לדלג? על פי הקבולה, שלא לדלג. אצלנו יש מישהו שבא כל יום לנץ, כל יום הוא בא לנץ, ואף פעם הוא לא מתחיל 18 בנץ. גם אצלי בבית הכנסת יש כאלה. אני לא מבין אותו, מה שקשתי? הוא עושים את הכל. בין בקיץ, בין בחורף, הוא תמיד מאחר. ואצלו הוא מאחר בהרבה. לא, הוא מגיע תמיד, תמיד באמצע ברכת הקרישמה, תמיד. בין בקיץ ובין בחורף, אבל הוא אדם משונה. אז אני לא מבין דבר, הוא עושה קומסטזון. תבוא עוד מניין בשש, תבוא, אם אתה כבר בא. אתה עוד 18 מיליון נץ, אני פשוט לא מבין. לא, זה חוסר ידיעה, לא, זה. אתה יכול לתפוס מצווה, אתה יכול להתפלל בסינקן, זה חשוב מאוד. אתה פה. יש מישהו אצלנו כל יום, אני משתגע. גם אצלנו זה ככה, הוא אף פעם לא מתחיל איתנו. בין בקיץ, בין בחורף, הוא מגיע לבתיקין, אבל תמיד הוא מאחר. מובן. לא, זה מובן, זה חולי כזה, חולי נפש. זה שלפר כזאת, אז הוא גם בטח מתחיל כאילו שבליל שבס מאוד, הוא כזה שלפר, נו, הוא... זה לא שלפר, זה בעיה פסיכולוגית. ביתר, סעיף קטן, זה קודם מה שטז מגן אברום כתבו לומר אחר אשרי. את מה, רגע, את מה? פרשת התמיד, קודם אשרי, עכשיו טז מגן אברום כתבו לומר אחר אשרי, אין המינה, כן. כן, להגיד כל מה לזכה אשרי, כן.
כתב אותו, עושה לו תפילה בך, אומר אשר בקהל ישו מפנים 18 ושתי הציבור חוזר לתפילה כמו בשחר, אז מפנים על פניהם, ואנחנו נודע ואומרים קראתי שלם. אז לא פוסקים, דאם התפללו מנחה סמוך לחשכה, ונמשכו באמירת רבינו מלכי מקור שער תחתונים אחר התפילה עד שחשכה, אין לומר קראתי שתזכר שהתפילה הייתה ביום אחר. אבל אם רואה שהתפילה עצמה נמשכה בלילה... אין כן כאלה שדבר, מה זה? זה עוד חילוש שלא ידעתי. גם אני לא ידעתי. בוויז'ניץ זה מאוד נפקא מינה להלוכה. כן. מאוד מאוד. זאת אומרת שהיות וזה, זה יום אחר, אז התזכר שהולך על מנחה הוא... לא יודע מה, למה אי אפשר ביום אחר להגיד את זה? בוא נראה. 18, בוא נסתכל. ‫אותו השליח ציבור התחיל קדיש לו, ‫הוא נפתח לו אחר כך. ‫אז זה יוצא לי ככה, או... ‫לא יודע אם זה רק... ‫השליח ציבור קורא לי לפעמים ‫שאני יוצא לשירותים ‫ואני נכנס חזרה, ‫כבר הקדיש אמרו, אין... אז... ‫אז אני לא יכול להגיד תחנו, אני רואה. ‫שמונה עשרה, יש לנו כמה הערות חשובות. ‫15, מה הוא רוצה? ‫כשם השם ויקרא, ‫זה אשכנזים, ‫הספרדים לא אומרים את זה. ‫מתחילים השם שפתי תפתח. שים שלום, שים שלום. מה באמת ההבדל? אני לא יודע. אני שובר את הראש הזה ולא יצא לי להדעי, למה אם לא פתאום. כי הייתי הרבה פרות שכתוב גם במים עם הדיצים שלו. בטח, זה ספרדים. יש גם חסידים ככה. יש גם בחסידים מישהו שם לעצמם. כי זה באמת... אחרי כך שהוא כותב פה, שאם אמר זה, מה ההבדל בדיוק? לא, פה אין הבדל. כתוב פורש שזה לא לעיכוב. כן. אם טעם אמר שלום רב, מקום שים שלום לך לעבר יצא. אמנם, נאמר בשער יש שלום רב, ונזכר לפני ברוכת השם, ודאי שיחזור, למה לא? לומר שלום רב, זו שאלה חשובה. להגיד שלום רב כדי להספיק נגדו ש... זאת אומרת, הוא שאומר שהחזן הגיע למגן אברהם, אתה גיבור פה באמצע, והוא אומר לעצמו, אני רוצה להגיע עד אחרי לרוצה, ואני אגיד שואלה מה. מחלוקת, אני עדיין לא יודע למה. למה לא? למה לא בגלל שאסור לשנות מנוסח התפילה, זה הנוסח שקבעו לבית. אבל מה ההבדל בין שים שלום ושלום, אני לא יודע. מה פתאום, אני במינכן לא יודע. עולנו, אומר שמע ישראל, אתה השעץ. התחיל כדי שראה חזון איש שלא יאמרו אחר כתב. רק התחיל כדי, כן. אומר כדי שהוא, עד שפה שיכו. כן, תפיל לסלון איש הבח. אומרים, אם יש אר ביצור במנחה, בחידוש, לא ראיתי שעושים ככה, אלה שמתולים שחרם מנחה מהלו ביחד. זה נוגע בראש השונה, לא, בראש השונה. זה נוגע בראש השונה, אחרי מוסף. שמיד אחרי מוסף מתפללים אשרי, אז לא צריך להגיד עלינו. אם הוא נראה 18. כל הספיים שנהגו לאמרו גם בן השמושס. לא בלילה, לא חסידים, חסידים בשקיע כל אמורים. הוא אומר שכן אפשר בין השמור של עשרה, שקיע עוד אפשר. טוב. עבדו ויציב בית. עם שור רב עוד אני פעמים ו... אסור? 296. עם שור רב. או, באורים שלך, לא התפלל על מנחה.
ובלם הרבה את שניים, אתה אומר, אשרי קודם תפילה שגורית, השני בתפילה את מנחה. פעמיים אשרי, אש אחד לפני המנחה, ואש אחד לפני השמונה עשרה שמשלים את המעלית. יש לבורא, האם הדין אלה בסימן קופקי סעיף והפקודות מילה? אלה מי שבורא, בוא נראה כאן בהערות, יש לך הערות. אני יכול להשאיר רק אותה זה דובי, וכן היא מתפעל למקום של עוד זו ועוד זו. אני כבר מי זה, אבל זו תפילה, אין את השמונה. כאן בהערות, אשר לא בלילה אם נגיד. בשולחן אורך שכתוב שצריך להגיד אשר, אז בואו נתקדם. הוא מתפלל 18 של מייקב, גם מה? אומר אשר, ואז לא תחילת 18? בדיוק, עוד פעם של אשר. זה לא רואים שעושים, תמיד אנשים עושים רוורס ונחמור. אז הוא אומר, המקובלים אומרים לא צריך להגיד. אז תקראו את ה-20. במילואים. מה הבעיה בלגיד אשר בלילה? על צטילים בלילה של עונים? יכול להיות, בגלל שזה נכון. זה לא מזמור ששייך ללילה, אז מילא לא אומרים. מותר שבלסב, שיקבל אלינו, ככה אני משער, לא יודע. אף פני שהם אומרים כל מיני פסוקים אחרים. אז אומר גם מה, אם אדם לא יתפלל מהר, הוא משלים בבוקר, הוא אומר גם כן להגיד פעם מהר. אבל משלים תפילת בית שרץ כזו שרנו שמה אשר קודם תפילת אשר שם. כמו שירושלמי אומר שקוראים קריאת שמע, אלה שמתפללים בפלג המנחה קוראים קריאת שמע כדי לעמוד מדברי תורה. מה פירוש? מתי? תוספות מביא את הירושלמי בהתחלת ברכס. אלה שמתפללים בפלג המנחה. אז אומרים אשרי. 18, אבל מה הרי במתפללים? זאת אומרת, כי השמה שלהם זה בשביל למה נטור דבר. זה לא כמו רבי, זה בגלל שזה פלג המנחה. טוב, נתחיל ראש למה זה. מה זה לילה? שוב, אנחנו חוזרים לאחד הבעיות העולמיות, אבל בארץ זה די יוכרע. אבל גם בארץ יש כמה שיטות. יש 20, יש 30, יש 40. אוקיי, אז נתחיל, אז מה, א', זמן קריאת שמע בלילה משעת יציאת שלושה כוכבים. קטנים. לא בינונים, קטנים. למה קטנים? לא יודע למה קטנים, למה לא בינונים. אז אמר בו רייטב כאן, מן הדין סגי בבו עיננים, אלא שאין לנו בקיאים לכן צריך קטנים. קטנים מספיק בינונים. יש לנו, האמת היא ככה, לפי הגאונים, אחרי 13.5 דקות זה כבר לילה. מהשקיע. זה לא כל כך רואים כוכבים אז, זה בעיה. הספרדים סומכים על זה. זה נוגע מאוד מאוד לבעיה אמיתית, שבס, עם מילה. כשילד נולד אחרי 13.5 דקות ביום שישי, אם עושים את הברית בשבת או שמחכים ליום ראשון. וזה מצוי מאוד, וזה בעיה אמיתית. ושם כל רב פוסק, אני לא חושב שכל רב פוסק לפי הבנתו בעניין הזה, או לפי המסורת שבידו מרבותיו. אם זה אחרי השקיע, מה הספק? שאולי זה... זה אולי זה עוד יום שישי. בשבת אפשר לעמוד לעשות ברית מילה מישהו של ילד של עד יום שישי. כן, זה ודאי. בגלל 13 דקות? בגלל מה? 13.5 דקות, לכאורה זה כבר שבת, לכל הדעות.
וזה לא נכון, אנחנו אומרים פה שבין השמשות, אנחנו לא מתפללים הערב, אז רק הספרדים אולי, אנחנו מתפללים הערב ב-20, או 18 או 20, יש 18, יש 20, יש 30 ויש 40. יש רבנו תם, אני לא מדבר רבנו תם. ומשתבור הולך לפי רבנו תם. אם יהיה מעונן, ימתין עד שיצא הסבק מליבו, אם קרא קודם לכן, חוזר וקורא אותה ולא ברחוב. אם הציבור מקדים לקרות קריאה שמע בעוד יום, זה מה שבעניינים של פלאג, יקרא מהם קריאה שמע, וכותב יתפלל מהם, שהגיע הזמן, קורא קריאה שמע ולא ברחוב. מי הוא לא יחזור להתפלל בלילה, כל פי שהציבור מקדים הרבה יפה הלילה, אם כן, הוא רגיל בשער פשוט וחסידות. זה כבר כאילו לדבר. ואז לא מתחז כיורה, מה שיעזור להתפלל. למה? לא הבנתי, למה? מה? מה? אם הוא יחזור להתפלל הכל? לא, הוא בלי הברכות. פעם 18. זה נראה שהוא עושה צחוק. מה? למה? מה פשוט מי עושה כיורה? כאילו הוא יותר צדיק מכולם. אסור לאדם להפגין מעשים שלהבליט את עצמו. להיות משום. כן. להראות את עצמו שיותר צדיק מאחרים. זה רק אדם שמוזק בצדקות, מותר לו לעשות את זה. כי בין כך הוא עושה כל מיני חריגים. שמורה. נכתיב לשור בך, קודם לילה למדמה שלי באו, ולילה מיקים ישנו ברקיע שלושה כוכבים בעינונים. אך מפני שנקוד מקים ויבוא לקרות בגדולים, בגדולים עדיין זה לא סימן הלילה, שגם פעמים נראו אותנו ביום, החמירו גבי קריאת שמע עד אינו קורא עד שיראו שלושה קטנים, שלושה כוכבים אפילו מפוזרים. ימתין דספיק הדורייתו. וליבו, ואם הוא יודע מתי שקעה חמה, ימתין כשיר רבה מילים, שזה אלף רבה, זה רבי נותר. אלא כמובן סימן ראש סדגים ונוציא בית לגבי שבת, ושבו בריאו לאחר כל העניין שם שהיה גם לכאן, לגבי שבת. קודם אחר, רוצה מה קודם צאת הקרובים ואימא קודם שיצא סבל מליבו, חוזר וקורא אותה. זה מקר הדין, זה לא משום חומרה, כן? לא סומכים רק על רבי יהודה להגמין לך לגבי תפילה, אבל לא לגבי קריאת שמע. קריאת שמע צריך להיות בלילה ממש. ולא ברכות, זין, אני קורא זין ולא ברכות. דאר כבר בירך אותם, אבל גם זה לא יצא בקריאת שמע שקרה קודם הזמן. אף עוד מכן לא יהיה ברכות לבטלה, דווקא גם שאנחנו מסמיכים אותם בקריאה שמע, מכל מקום עיקר לא נתקנו דווקא לקריאה שמע, לפי הרבה דאבה שקרה לקודם בזמן שקריאה שמע יצא. אם הציבור עושים, היו עושים כפני הדחק, שגם פעמים היו ממתינים, תפילת ערבית, את זאת הקרובים, היה כל אחד הולך ביתו ולא היו מתפללים בציבור, שאותו לא היו מתאספות, וגם מי כאן מהארץ טוב, ודאי לא התפללו בציבור, לא היו מתפללים כלל. על כן סמכו עצמם לדעת רבי יהודה דסביר אלי נפלא גבין לך למעלה נחשב ערבי תתפלל תפילת ערבי ידעית אל עץ בנו של המדגים עד ישר לעשות כמשל הדברים וכיוון שנחשב לעניין תפילה ללילה היה מנהגם שקוראים גם קריאת שמע אף שהוא שלא כהתחתה לרוב מסכים יקרא עם המקרה שמע ולא יכוון אז לצאת ידי חובות קריאת שמע כמקרה שנייה שקוראה חגים בזמנה זה חותר איך אתה שיכוון? אני לא יודע בכוונה, לא יכוון, לפותר, לא יכוון, לא בטוח שזה כוון הפוך, לא יכוון לצאת. כדי שלא ישכח שצריך. ובכוונה התפלל מהם כדי לצמור גדולה לתפילה וגם להתפלל בציבור, כשהגיע הזמן קריאת שמע קורה, ודאי שיקרא שתי פרשות הראשונות. כיוון שהתחיל יציאת מזרעי בית הכנסת, עכשיו נהי דמיין קריאת שמע לא יצא בזה הזמן משום דקת אליו והשכיבה הוא. ימי יצאו את מצרים,
יוצא בזמן הזמן, בדיוק הפוך. אני עושה בדיוק הפוך. אני קורא פרשה ראשונה על המיטה, לחשוש לרבין אותם, ומזכיר את יציאת מצרים. בלי נעים שמוע? אני קראתי קריאת שמע בבית הכנסת, לא בפלאג. אני מתפלל מהר רגיל, 20, 30, אחר כך בקריאת שמע אני מזכיר אותו מציאת מצרים. ופתאום אני רואה הפוך. אני אומר 20, מציאת מצרים מספיק. הוא אומר הפוך. אפילו פלאג המנחה. זה אני כבר לא מבין למה. אבל שהגסריה בוודאי, אני לא יודע למה ירא שמיים, אני חושב שזה מעיקר הדין, וזה אני לא הבנתי. אני עכשיו במבוכה, אני תמיד חשבתי הפוך. זה החסידים. בסידורים של פעם לא תראה רק שמע ישראל. יש כאן סידור לפניי ואני אבדוק מה הוא כתב, זה סידור חדש. בחדשים ראיתי כשכל השלוש פרשיות. לא, הנה, רק פרשה ראשונה. כמו שהיה תמיד. הקריש מהמיטה. ספרדים זה שלוש פרשיות. זה ספרדים, בגלל שהספרדים זה ברור שצריכים לעשות את זה, כי הם רגילים מאוד להתפלל לפני הזמן. כבר שהם רגילים להתפלל לפני הזמן, הרבה פעמים הם מתפללים כבר בשקיעה, להם תקנו להגיד שלוש פרשיות, וזה באמת הגיוני מאוד מה שהם עושים. בואו נראה את ההערות. במילים יש הערות שלא קראנו. היום בשביל תשובה, אחד, ביר שיטה זו, כתב במשנה ברורה לגמרי שצריך ג' כוכבים קטנים, ג' כוכבים יודעים. לזה הם יודעים ודאי שג' כוכבים אינם גדולים. זה מוזר, כן, למה זה קטנים, כן. שתיים, וכן אם יש לו מורה שעות שהולך בטוב, אתה יודע, כמובן שיכול לסמור אותנו. אנחנו היינו חיים על השעון. הפסקנו לצאת את החוצה. בילדותי עוד הלכנו לראות את החוצה בתור... אני זוכר את זה מבטור ילד עוד אפשר. לא היו מכלים מייקים על זה עד שלא. אני זוכר את זה, אבל מאוד מאוד. שאנשים שיתרחו במותם. שיש רבנו רגמן, שצאת הכוכבים הוא ארבע מילים מתחילת השקיע, אומנם הם רואים עם הכוכבים קטנים. כתב לו רבו אחר, שהוא לילה, אפילו כל הרבים. ובלבד שיחשיף העליון ושווה לתחתון, ולא שיהיה אדום בין את הגירות. זה קצת בעיה, כן. זה קצת בעיה. כי תמיד זה נשאר... לא, בואו תמיד. בירושלים, בגלל הגובה, נשאר בצד מערב קצת. אורות. יש עלים שממש זה... עוליין שיעור ד' מילים. מביא, אבי רואה לא חלק למען. עכשיו זה פוסקים. כתבו הרבים אנחנו גם סוברים שזה דווקא בימי ניסן ושבים. אבל מדובר טיימו זה הזמן ארוך יותר. ואפילו הפרמגודי סובר שהזמן תמיד שווה. המנהג. המנהג עולה לצסרי את התקצות לשולחן, שתת הגאונים, שיצאת הכוכבים הוא שלוש רבים מין אחר השקיעה הראשונה, הוא כעשר דקות אחר השקיעה. זה אם אני לוקח שמיל הוא 24 מיל. וכן, ארוח חזוניש. הוא מנהג חזוניש בארץ ישראל להתפלל ארץ 40 דקות אחרי השקיע. אמרתי לכם למה, כי בפונוביץ' אני זוכר שהייתי מסתכל על האופק, היה שחור לגמרי אחרי 40-45 דקות. הייתי מסתכל על הים. ומה עושים עם מוציאון קיפר? לא, מוציאון קיפר בגלל שלנו הרבה יותר מוכן. כן? אני אלה שלנו בפונוביץ' הייתה נכנסת בלילה. לשם לא הקפידה בסיאס כפיים. ארבע, וכן, מין בעניין, מי שנצרח מגרם, אני לא יכול להעמיד עצמו כדי לוח פרסה. כשכתב שולחן ערוך לאל, שעוזר מתפלל, יהיה לו משתמרו שהוא 72 דקות, והוא לפי חשבון ששיעור לוח מיל 18 דקות. אמנם, לעניין בצק ששאר ולא יעשה כתב שולחן ערוך לכמה שהוא חמץ עם שעה 18 דקות שהוא שיעור מיל, הביא הרבה לך עוד בית שיטות בשיעור מיל.
22.5 דקות, 24 דקות, עשיתה בעולם להפסד מרבה, יש לתת עד 22.5 דקות, אם לא, אב הוצק סימני שאור בסידוק. 5, זה חשוב. שמי שם, מחלוקת הפוסקים, מה הדין כשרואים ג' קרבים? זה קורה בירושלים. אני בחנוכה, הייתי תמיד מסתכל, הולך לישיבה אחרי מאירים, הייתי מסתכל על השמיים, הייתי בצד מערב בירושלים היה לי עוד ניצוצי אור, והשמיים בצד מזרח היה כבר חושך מוחלט, כוכבים ממש. עוד פעם, כשרואים ג' קרבים, אני מחסיף עליהם לשבל את ועדיין הרקיע מזהיר כנורא של יום. שהקרי חולדו סובר דאבל מן השמשות, ובגרון הקרד דאבל לילה. זה עם התרבינותם כנראה. עכשיו בואו נקרא את המשתמורה הלאה. רגע, אנחנו יש לנו פה עוד 6 ו-7 אצלנו פה. אוקיי. כן, זה ברור, שעת הדחק, זה נכון. ובשערב שבת מותר, אמנם זה במרזק למדנו, ובערב ראש חודש, גם אמרו מי עלי ויבוא ב-18, וגם אל הניסים אמרו אז. ומי שלא הספיק כאן יחילים. זה היה בסדר מאוד יום. אתה לא יש רענן ולא ברכה. ואם עצמו לא יתפלל, לא פשוט אם עצמו לא יתפלל, אבל לא יהיה מתפלל מאוד יום. מלחם יברכה, ואף על פי שהצילו יתפללו פעמיים, אבל זה לפני ה... אפילו, אבל לגבי תפילין, זה לא מחייב אותו, לא לבורך. נניח כבר קודם לכן, אבל אני אומר עוד פעם, אחרי שהצילו יתפלל באוריס, שגם מה שהצילו פעם, הוא שעות בלילה. ‫בוודאי, לא מורה לך עוד פעם. ‫-לא, יש כאלה שהולכים כל היום. ‫אה. ‫אלה שמלכים כל היום. ‫ליום ציצית, אם פעמים מוגדר, ‫אז לא יברך אחר לכים, ‫זה כי זה ודאי לא יעלה זמן ציצית. ‫בספרת העומק הדבר הוא לכל כמן, ‫שאף למעלים יפועל על זמן למחה, ‫אינו נחשב אלה לספרת העומק. ‫ואם חוששים, ‫שישלחו לספור עץ הדבר, ‫יספרו מאוד יום ולא ברכה, ‫ובלילה עזרו לספור ברכה. ‫וואי, שמונה, חידוש גדול בשביל, ‫מדי גדול. ‫אם מכוון לצאת בקריאה הראשונה, ‫כתב פשוט לקרוא שמו איש, ‫ששובר בקריאה שנייה ‫משהו פעם תויסי. ‫מה פתאום? ‫אתה יכול לקרוא על תנאי. ‫למה על תנאי? ‫הוא קורא פסוקים מחומש, מה? ‫אני מבין. ‫צריך לראות. וסיים שצורכים לדינים שהם בלטריס בקריאת שמע, זה הרי לי נוטוי. מאוד מסתכל. כן, ניסו אכילה קודם קריאה שנייה, שעשו באמת. עוד אשר עצור לתת, אני לא יודע. אני לא הבנתי, מה אכפת לי שבן אדם יושב ויקרא פעמיים קריאת שמע? לא בתוך חיוב, הוא אומר. מותר לקרוא 50 פעם קריאת שמע. אבל לא בתור חיוב, נו, אבל מה אנחנו אמרנו פה? אם אדם לא כיוון, הוא קורא עוד פעם קריאת שמע. קורא עם קריאת שמע ולא יכוון עד לצאת לדרך כלל קריאת שמע, כי אם בקריאת שמע השני, השנייה שקורא אחר כך בזמנה. זאת אומרת, כשהוא מתפלל מהר מוקדם, אז שלא יכוון לצאת ידי חובת קריאת שמע בלילה? בראשון, כדי כי בשנייה זה יהיה בולטייסי. זה עצמו חידוש גדול שזה נקרא בולטייסי. זה שבר מאוד. ולכאורה זה רק קריאת יותר, זה... לא, לא, יש פה מכוון לצאת, זו הכוונה שלו. בסדר, אבל אם אני קורא, אני יכול לכוון עד מחר, אבל לא קראתי בזמן את הקריאת שמע. תקרא את המשתמורת ט'. ‫כאשר הציון תת, ‫אף שכפה מגודם הוא יוצא יחדים, ‫אם לא נעשב, כתנאי נעמוד בגודם טוב, ‫ולא הייתק לשמוע גם כמה כהנים, ‫ראש פה כן ספק כלל, ‫זה לא בינתיים יחידה היא, ‫בכלל לא לילה. ‫אז
יש, כן. תמה נראתה שקודם מנחה זה לא דרך ארץ, בגלל זה. על מה? להיכנס שמה לעצם ביעה שלהם. והוא אומר שהרמה אומר דווקא בישיבה ולא בעמידה. מעניין זה כבר. מה אשרה? אשרה צריכה להשבת. יש לה. אשרה. יש לה. אם יש חשש שיבוא זמן פיגר שבא מצא ציבור נעמדים, כדי רגע לאשרה ויקרא את זה אחר כך לשם קרס. כי שכן מתברר את פייזור, שלא אומרים משהו אחר התפילה. אם יש לנו שהגיע הזמן, אם תרצה את זה ככה, ואם לא, בכלל לא יש לי. עכשיו. אז המסר הלוכם, מה אנחנו עושים? מהזוהר כתוב שלא להגיד אשר אחרי התפילה? אבל אחרי אנחנו אומרים, אמרת בלי אשר, רק תהיה לא לדוד. עכשיו ככה, יאללה מיר הסתכנו לאחר שכסחנו וסמוך לו, הוא כותב סימן קוף למד א' עוד י' ג' בוא נראה מה הוא כותב שם. סעיף קטן? לא, זה פה, לא במי שבורא. עכשיו ככה. אין אינים שתפיל את זה, אלא נופלים פניהם. בין השפושס נוהגים לפעול על מי שבורא, אך המנהג לא. בירושלים, בכל מרץ ישראל, חוץ לארץ לא נופלים אחרי השקיעה. למה? כי השבתי עושה מביא את הקבולה, שלפי הספיים בלילה זה מקצת בנטיוס, וזה הבעיה של סליחס. כלומר, הבטחנו של סוף סליחס. אלה שאומרים סליחס בחצות. באמת, אם כך, יש מקומות שנהגים שלא מבטחנו אפילו במנחה, לפני השקיעה. למה אומר? כי בחוץ לארץ, הם מסיימים לפי הסמיך את המדרך והשקיע. לכן לא חלקו, תמיד לא אמרו מי יכול להיות. אבל אני אומר, זה לא בארץ ישראל מתאים. אני חושב שהבלזרס ככה נוהגים. מה? אני חושב שהבלזרס ככה נוהגים, אני חושב, לא בטוח. הרבה חסידים לא אמרו. הוא אומר, זה בא מחוץ לארץ. אז זהו, להקל מחצות הלילה, זה יוצא ככה, אלה שאומרים סליחס. במוקדם, שלא יגיד אותך. שלא יגיד אותך. כל הנושא הזה שטחנו עם חסידים זה לא מובן לי. כל פעם שיש איזה יום צוות שיפס משהו. אם אדם בא מאוחר, אם הוא יכול להגיד פותח את ידיך, יגיד לפחות מתפתח את ידיך. אם התחיל להגיד אשרי, והציבור כבר מונקד, כבר 18, אז הוא אומר ש... למה שהציבור אומרים 18, לא הבנתי. אדם התחיל אשרי, והאשרי שלו לאט, והם כבר גמרו את האשרי, וכבר מתחילים להגיד... אז מה לעשות? אז הוא אומר, יגמור אמירת האשר, ואחר כך יגמור את תפילתו. אם בא לבית הכנסת בשעה שהציבור התחיל ל-18, ולאו אחרי נעמד ימי ובשווה, יגיד האשר, אני לא עושה ככה. טוב, אני לא, בדרך כלל לא קורה לי, רק כשאני צריך. זה קרה לי אתמול. אתמול בגלל הנסיעה הייתי צריך פעלים קודם. באתי לאור הצפון, והתחילו 18, אז עמדתי איתם בלי אשרי.
15, אומר, שכונו חרב אומר, מותר להגיד בלילה, אם הוא חושב כקורא בתורה. מה? אשר, בלילה. אם כקורא בתורה יכול לשים. הוא אומר, על פי הזוהר הקדוש לא למדו אשר בלילה. אישה שנגיד תפלל מנחה. ערבית היא לא מתפללת כל כך. לפי אחרת המשתגורי, שלא מהיר, אתה רואה את זה, אתה אמרת לי. בנות. אבל מה זה המשתגורי אומר כך. הם לא מפלו זה מהיר, למה באמת? תסתכל, אין לי כאן את המשתגורי סימן קוברוב. אני אומר בסימן קוברוב, אין לי כאן, יש לי רק חלק ב'. זאת אומרת, אחרת המשתגור... ש? אז לכן אני אומר ככה, אישה שלא מתפללת מהיר היא... אבל היא שכחה מנחה, אז באותו יום צריכה להתפלל מהיר כדי שתוכל להשלים את המנחה. ולא פעמיים 18? תגיד 18 פעמיים באותו יום. תגיד שגם קריאה את עצמה להתפלל מהיר. באותו יום ששכחה מנחה והיא צריכה להשלים את מנחה במאירים ואי אפשר להשלים בלי מאירים אז תתפלל גם מאירים וגם מנחה להשלים. זה החידוש כאן יפה. שמירת שבת כהלכתה בשמה בו יבוא. זה להתפלל תפילה כבר. שומע הרבה פעמים בבית שאומרים, אוי, מה משקיע, אני יכול להתפלל. למעשה, היא יכולה לעשות השלמה במאירים. רק אצלם מאירים, לא יודע למה. אף פעם לא ראית בנות מתפללת מעריב. יש לנו את המושג הזה שמעריב זה לא חובה, שזה בשביל... כן, אשתי דווקא מתפללת מעריב כל פעם, גם מנחה, אבל גם מעריב, מקפידה. אבל על כל פעם זה חידוש יפה מה שאומר. כן, כן, בוודאי, צריך להגיד לזה. שמי אומר את זה? שמותר לומר לא מעריב. שמותר לומר.